התחילו את העבודות, מיד נמצאו עתיקות. כמובן, זה ליד המעיין, זה המקום הכי עתיק. אם הוא עצו במקומות אחרים, פה ימצאו. רשות העתיקות עשתה טעות ראשונה. במקום לדרוש מהם חפירה על כל השטח, קבעה שני ריבועים קטנים, אמרה, אנחנו נעשה חפירת בדיקה פה, חפירת הצלה פה, ועוד חפירת הצלה במקום. אוקיי? מה קורה? דווקא באחד הריבועים האלה מצאו דברים מדהימים. נפל, כנראה שהכל שמע זה דברים מדהימים, אבל בדיוק מצאו, מה מצאו? אני יכול להראות לכם גם צילומים אם תרצו. מצאו מערכת, את הטרסות הקדומות, מערכת שלמה של אמות מים, אתם רואים, מערכת שלמה של אמות מים, הכי עתיקה, היא חצובה בסלע, היא נכנסת פנימה, אף ארכיאולוג, הם לא נכנסו פנימה, הם לא חפרו, הם לא בדקו מה יש שם. יש פה אבן, צינור, בפנים, מותקנת. האבן היא בסגנון של בית שני, אבל החציבה יכולה להיות בית ראשון. הבורות מים בפנים, או מה שזה לא יהיה. מצאו